רומז דף האנטס. אנחנו מתחילים באמצע השורות הרחבות של העמוד הקודם. אומר רב חנה בר עדה, נתינים, שאמרנו במשנה שאסורים ואיסורן איסור עולם, דוד גזר עליהם. הגמרא עכשיו מרחיבה עם כל הסיפור שהיה, שנאמר ויקרא המלך לגבעונים ויאמר עליהם, והגבעונים לא מבני ישראל המה. משמע שפה דוד המלך גזר עליהם שלא התחתנו איתם. מה איתה אם גזר עלי ודכתי? ויהי רעב ימי דוד 3 שנים, שנה אחר שנה. אומרת הגמרא, שנה ראשונה אמר להם שמא עובדי עבודת כוכבים יש בכם ולכן לא יורד גשם. דכתי ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. בדקו ולא מצאו. שנייה, פעם שנה שנייה שוב פעם היה בצורת, אמר להם שמא עוברי עבירה יש בכם. היינו של זנות. דכתי וימנעו רביבים ומלקוש, ומלקוש לא היה, ומצח אישה זונה היה לך. בדקו ולא מצאו. שנה שלישית אמר להם שמא פוסקי צדקה ברבים יש בכם, והם נותנים, הם ברבים מבטיחים הבטחות, ובפועל הם לא נותנים. דכתיב נשיאים ורוח וגשם מים, באים עננים מלאים, ובסוף הם הולכים והם גשם. למה? איש מתהלל במתת שקר. בדקו ולא מצאו. אמר, אין הדבר תלוי אלא בי שאני המלך. מיד ויבקש דוד את פני השם. מה היא? מה פירוש? אמר איש לא כי ששאל באורים ותומים. מה משמע שפני השם זה אורים ותומים? אומר רב לא זרתיה פני פני. כתיב אחה, ויבקש דוד את פני השם. הוא כתיב אתם ושאל לו במשפט האורים לפני השם. ויאמר השם, אל שאול ואל בית הדמים על אשר המית הגבעונים. שתי בעיות. אל שאול, הכוונה שלא נספד כהלכה, שלא כיבדו אותו מספיק. ואל בית הדמים על אשר המית הגבעונים. שואלת הגמרא, היכן מצינו שבשאול שהמית הגבעונים? אלא, מתוך שהרג נוב עיר הכהנים, שהיו מספיקים להם מים ומזון, כיוון שהגבעונים היו עובדים את הכהנים. מעלה עליו הכתוב כאילו הרגה. שואלת הגמרא, איך יכול להיות שבאותה פרשה כתבה אל שאול שלא נספד גהלכה, זאת אומרת על כבודו של שאול, ומצד שני כתבה על אשר המית הגבעונים, שזה חיסרון? עונה הגמרא, אם דאמר איש לא כשמי דכסיב בקשו את השם כל ענבי ארץ, אשר משפטו פעלו. באשר משפטו, במקום שדנים את האדם, שם פועלו, שם מזכירים את צדקותיו. אז לכן מתעורר זה שלא הספידו אותו. אמר דוד, על הבעיה שלא הספידו את שאול, כבר אין מה לעשות. נפקלו טרייסר ירחשת, כבר עברה שנה, שאין דרך להספיד את המת אחר שנה, הוא כבר משתכח מן הלב, לא מקבלים עליו תנחומים. ורשי מדגיש שזה לא שעברה רק שנה, קרוב ל-30 שנה כבר עברו. ולא דרכי למספדה. נתינים, נקרינו ונפייסינו, בוא נקרא להם, נפייס אותם. ויקרא המלך לגבעונים ויאמר עליהם, מה יעשה לכם? ובמה יכפר? וברכו נחלת השם. ויאמרו לו הגבעונים, אין לנו כסף וזהב עם שאול ועם ביתו, ואין לנו איש, לא רוצים להתפייס בשום דבר, רק דבר אחד, יותן לנו 7 אנשים מבניו והוקענום להשם נגד השמש. רוצים לתלות 7 אנשים מביתו של שאול. מפייס ולא פייסינו, דוד ניסה לפייס אותם. אמר, 3 סימנים יש באומה הזו, בעם ישראל, רחמנים והביישנים וגומלי חסדים. רחמנים דכתיב ונתן לך רחמים וריחמך וירבך, ביישנים דכתיב בעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתיו, גומלי חסדים דכתיב למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אבל ממילא כל שיש בו 3 סימנים על הלא ראוי לדבק באומה הזו, אבל הגבעונים שהם לא מרחמים אינם ראויים לדבק בהם, ולכן הוא גזר עליהם שלא התחתנו איתם. וזה מה שאמרנו למעלה, שכתוב בפסוק והגבעונים לא מבני ישראל המה. טוב, ויקח המלך את 2 בני רצפה בת איה אשר ילדה לשאול,
את ארמוני ואת מפיבושת. תוספות כאן אומר שזה אותו מפיבושת שהיה רבו של דוד. ואת חמשת בני מיכל בת שאול אשר ילדה לאדריאל בן ברזילאי המחולתי. רשי שם במקום אומר שהם היו בני מירב בת שאול. הכיוון שמירב מתה והם גדלו אצל אחותה מיכל, אז כל המגדל יתום בביתו מעלה עליו הכתוב כאילו גידלו, כאילו ילדו. בעצם הם היו הבנים המאומצים של דוד. דוד הרי היה נשוי למיכל. מה ישנה לי? למה דווקא את אותם שבעה ילדים? אמר רב הונה, העבירו לפני אהרון. את כל צאצאי שאול העבירו לפני אהרון. כל שאהרון קולטו למיטה. כל שאין אהרון קולטו לחיים. מוסיף רב חגי בר קטינה. ויחמול המלך על מפיבושת בן יונתן בן שאול. מה הוא חמל עליו? עונה הגמרא שלא העבירו. התפלט הגמרא וכי משוא פנים יש בדבר. אלא שהעבירו. וקלטו. הוא ביקש עליו רחמים ופלטו. שאתה אומר, והקטי משוא פנים יש בדבר, אז כאילו אתה גורם למישהו אחר למות במקומו? אלא שלכתחילה, לפני שהעבירו את כולם, שביקש רחמים שלא יקלטנו אהרון. שאתה אומר, והכתיב לא יומתו אבות על בנים ובנים, לא יומתו על אבות, איך ממיתים את הבנים של שאול על החטא של שאול? אמר רבי ברב, אמר רבי יוחנן, מוטב שתעקר אותה אחת מן התורה, ועל התחלל שם שמיים בפרסיה. כי למה יש פה חילול שמיים? הגויים יגידו, לא ראוי להידבק באומה הזאת. ככה הם מזלזלים באלה שמתגיירים ומדבקים בהם. לא עשו נקמה במי שהרג בהם סתם. ותיקח רצפה בתיה את השק ותתהו לה אל הצור. היא פרסה את זה על הצור שם. מתחילת קציר עד נתח מים עליהם מן השמיים. כל הקיץ הם היו תלויים שם. ולא נתנה עוף השמיים לנוח עליהם יומם וחיית השדה לילה, היא שמרה עליהם. שאתה אמרה, איך נתנו למתים האלה להיות תלויים חצי שנה? והכתיב לא תלי נבלתו על העץ. אומר רבי חמם שמרב שמעון בן להיות צודק. מוטב שתעקר אותה אחת מן התורה והתקדש עם שמיים בפרסיה. שהיו עוברים ושבים אומרים, מה טיבן של אלו? אז היו עונים להם הללו בני מלאכים הם. ומה עשו? פשטו ידיהם בגרים גרורים. בני מלאכים שזלזלו בגרים גרורים. אז אמרו, אין לך אומה שראויה לדבק בה כזו. ומה בני מלאכים כך? בני ידיעותות שזלזלו בגרים על אחת כמה וכמה. ומה גרים גרורים כך? ישראל על אחת כמה וכמה. מיד התאוספה לישראל 150,000. שנאמר, ויהי לשלמה 70,000 נושא סבל ו80,000 חוצב בהר. שאתה מראה ודיל מישראל אהבו, אולי 150,000 פועלים היו יהודים. לא זה אגיד לה, תוך דכתיב, ומבני ישראל לא נתן שלמה עבד. שאתה מראה ודיל מה דוק זר באלמה, אולי זה שכירים באלמה. אלא מאוך, פסוק בדברי היומים. והספור שלמה כל האנשים הגרים אשר בארץ ישראל. וימצאו 150,000, ויעש מהם 70,000 סבל, 80,000 חוצב בהר. שואלת הגמרא ומונתינים, דוד גזר עליהם? משה גזר עליהם? דכתיב מחוטב עציך עד שואב ממך. אם משה מגדיר וקורא לקבוצת אנשים חוטבי עצים, משמע שהם לא היו ישראל רגילים, אלא הם לא בכלל סתם גרים, אלא הם עבדים. ממילא לא מתחתנים עם עבדים. אומרת הגמרא, משה גזר ליהוד דורה. דוד גזר לכול הדור, בכל הדורות. והקטע יהושע גזר עליי, ודכתיב היתנם יהושע ביום ארוך חוטבי עצים ושואבי מים לעידה ולמזבח השם. עונה הגמרא, יהושע גזר בזמן שבית המקדש קיים. דוד גזר בזמן שבית המקדש קיים. כאן משמע ברשי, שמה דוד גזר עליהם? שהם נחשבים כאלה שאסור להתחתן איתם כל הדורות. גזר עליהם איסור חתנות. תוספות רבינו תם כאן שואל, שהרי למדנו בגמרא למעלה. כאן בדף ממבוב, עין ווב. רובה בהתחלה רצה לומר שכל האיסור של לא תתחתן בם שנאמר בשבעה אומות זה רק כשהם גויים. אבל כשהם מתגיירים זה בטל. ובסופו של דבר הגמרא מסיקה, רובה אומר, ביותן
עובדי כוכבים לא יתלו חתנות, נתגיירו יתלו חתנות, האיסור לא תתחתן נאמר עליהם אחרי שהם יתגיירו. אז אם אלה זה איסור דאורייתא, מה צריך שדוד יגזור עליהם? אז רבנו תם מפרש באמת שהם כבר היו מן התורה אסורים לבוא בקהל, אבל דוד גזר עליהם שיהיה להם גדר של עבדים כל הדורות, אפילו בזמן שאין בית המקדש קיים. אומרת הגמרא, בימי רבי ביקשו להתיר נתינים. אמר להם רבי, חלקנו נתיר, אבל חלק מזבח, זה שהם עבדים למזבח, מי יתיר? ופליג אדר רבי חייא בר אבא, אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי חנון, חלק עדה לעולם אסור, חלק מזבח, בזמן שבית המקדש קיים אסור, אין בית המקדש קיים שם. טוב, משנה הבא, אומר רבי ישוע, שמעתי שהסריס חולץ וחולצין לאשתו, וגם שמעתי להפך, והסריס לא חולץ ולא חולצין לאשתו, ואין לי לפרש איזה מקרה סריס חולץ ואיזה מקרה לא חולץ. אמר רבי עקיבא, אני אפרש. סריס אדם, מה הגדרה של סריס אדם? שהוא נהיה סריס אחרי הלידה, היינו שהייתה לו שעת הכושר, חולץ וחולצין לאשתו מפני שהייתה לו שעת הכושר. סריס חמה, שהוא סריס ממעי אמו, לא חולץ ולא חולצין לאשתו, מפני שלא הייתה לו שעת הכושר. זה רבי עקיבא. רב לזר אומר, לא, כי הוא אומר הפוך. אלא, סריס חמה חולץ וחולצין לאשתו מפני שיש לו רפואה. סריס אדם לא חולץ ולא חולצין לאשתו מפני שאין לו רפואה. העיד רבי ישוע בן בתירה על בן מגוסת שהיה בירושלים סריס אדם, היינו לא מלידה, הייתה לו שעת הכושר, ויבמו את אשתו. בשימה הוא העיד את העדות הזאת לקיים דברי רבי עקיבא. אומרת המשנה, הסריס לא חולץ ולא מייבם, וכן האילונית לא חולצת ולא מתייבמת. הסריס שחלץ ליבימתו לא פסלה, בעלה פסלה, מפני שהיא בעילת זנות, וכן האילונית שחלצו להכין לא פסלוה, בעלוה פסלוה, מפני שבעילתה בעילת זנות. זה איש הסך שלו במוקוי מצו. שואת הגמרא, מה רבי עקיבא כאן אומר שסריס אדם חולץ? למה הוא חולץ? תכלס עכשיו, מותר לו להתחתן עם אישה? אסור לו. הוא פצוע דקה, הוא קרות שופחה, לא יבוא בקהל השם. שמין אלה לרבי עקיבא, למה חי ולהבין חמור כמו חי ויקריטו דמי, שהבלד ממזר ולא תופס קידושי. וחייבי קריטו, תלב בני חליצה ואיבו מנינו. אז למה רבי עקיבא אומר סריס אדם חולץ? אמר הבא מייחד במעסקינה גגון שנשא אחיו גיורת. רבי עקיבא סבר לה כרבי יוסי דאמר, קהל גירים לא יקרה קהל. אז לסריס מותר להתחתן עם גיורת. אז לכן סריס אדם חולץ. אבל סריס חמה לא חולץ, כי הוא בכלל לא יכול לקיים זרע לאחיו, כי הוא לא היה לו אף פעם שעת הכושר. שואת הגמרא, יחי יבום אינם מייבם, למה רק לחלוץ? שגם מייבם בפועל? הרי מותר לו להתחתן עם הגיורת הזאת, אין אוכל נאמן. ואיידד אמר רבי יהושע חולץ, כי רבי יהושע סובר שקהל גירים לא יקרה קהל ואסור להתחתן עם גיורת. למי? שהוא פצוע דקה כיוון שהיא נחשבת קהל השם. אז אמר יהונה מחולץ. דקי נאמן שרבי עקיבא מתיר ליבם בקטני, העיד רבי יהושע בן בתירא על בן מגוסת שהיה בירושלים סריס אדם, ויבמו את אשתו לקיים דברי רבי עקיבא. שמע מינה שרבי עקיבא סובר שאפשר גם ליבם. מוסיף רבי, פצוע דקה וקרות שופחה, סריס אדם, היינו שהוא לא, שהייתה לו שעת הכושר, הוא לא סריס מלידה, והזקן או חולצין או מייבמין. כיצד? מתו אותם סריסים, ולהם נשים ולהם אחים, עמדו אחים ועשו מאמר בנשותיהם ונתנו גט, או שחלצו, מה שעשו עשו, יש לזה זכה על שם גט או שם מיימר, ואם בעלו קנו. להפך, מתו אחים ועמדו הן הסריסים האלה ועשו מאמר בנשותיהם ונתנו גט או חלצו, מה שעשו עשו, ואם בעלו קנו. למרות שהוא סריס ואסור לקיימן, רש"י אומר שזה לא הולך על הזקן, זקן מותר לו לקיים,
שום שנאמר לו יבוא פצוע דקה וכרות שופרה בקהל השם. על מה? אתה רואה מפורש שסריס אדם, היינו לפי שיטת רבי עקיבא, שהוא חולץ, מה מדובר? במקרה שאסור לקיים, שאסור לבוא בקהל השם. על מה? בקהל הסכינה, לא בגיורת. אז חוזרת השאלה, איך מותר לפי רבי עקיבא לייבם או לחלוץ? הרי זה כמו, זה חמור כמו איסור קריסוס, ואיסור קריסוס מפקיע איבו. אלא אמר רבי, כגון שנפלה לו וחל זיקה ולבסוף נפצע. אז כיוון שכבר חל זיקה, הוא חייב לחלוץ לשחרר את הזיקה. אמר לו אביי, ולעת איסור פיצוע ונדחה עשה דייבום ויבטל אותו. מי לא מצינו דוגמה כזאת? מי לא תנה? אנחנו כאן במשנה להלן מדברים על אדם, שני אחים שנשאו שתי אחיות, ראובן ושמעון. ראובן היה נשוי לאחות הגדולה בקידושין דאורייתא, ושמעון התחתן עם אחותה הקטנה בקידושין דרבנן, וראובן מת ואשתו נפלה לייבום לפני שמעון. אבל שמעון נשוי לאחותה, אבל זה רק נישואים דרבנן. אז רבון גמליאל אומר, אם מיינה הקטנה מיינה, ואז הוא ייבם את אחותה הגדולה. ואם לאו, תמתין עד שתגדיל. וממילא הוא יהיה נשוי לקטנה, ותצא הלזו, היינו הגדולה, משום אחות אישה. על מעט איסור אחות אישה, שיבוא אחרי המצוות עשה של האיבום, ודחי, הוכנה מנית איסור פצוע ונדחה. אלא אמר רב יוסף, אך תנה שלנו, אך תנה לבי רבי עקיבא ידי אמר, מחבלה בין דשאר אבי ממזר, מחבלה בין גרידה לא אבי ממזר. יש מחלוקת תנאים, ולמעלה היה לנו תנה שסובר, שלפי רבי עקיבא רק חבלה בין של שאר, של קרבת בשר, הם נקראים חמורים כמו קריסוס. אבל לב של פצוע דקו, זה לא חבלה בין דשאר, זה לא חמור כמו קריסוס. ולכן צריך לחלוץ. שואלת הגמרא, איקרי כאן להקים לאחיו שם? דהי לאו ברכי, הוא הרי לא יכול להקים לאחיו שם. אז למה הוא צריך לחלוץ? אומר רובה, אם כן, אין לך אישה שקשרה ליבם. כל אישה שנפלה לייבום, בעלה מת קודם כל. כל אדם שמת, לפני שהוא מת, תשש כוחו, והוא כבר נהיה סריס. אז כל אישה שנופלת לייבום, היא אשת סריס. אין לך אישה שקשרה ליבם, שלא נעשה בעלה, סריס חמה, שעה אחת קודם למיטתו. ממילא רואים שכיוון שהייתה לו שעת הכושר קודם, זה לא נחשב סריס. כך גם לענייננו, סריס אדם לא נפטר מן החליצה. שאתה אמרה לרב לעזר, שהוא סובר שסריס אדם כן פטור מן החליצה, אז פירוק כדי רב לעזר פירחה, פירוק כדי רוב ופירחה עם אשר רוב, ועכשיו תראה את זה קושייה, זה פירחה. הרי כל אדם הוא היה סריס אדם לפני שהוא מת. עונה הגמרא, אתה מכחישותא דהתחילה בי. זה לא נקרא שהוא היה סריס. הוא פשוט התחיל למות. המיטה התחילה להחליש אותו. טוב, איך אדם סריס חמה? שהוא נסתרס מלידה. אומר רבי צור בר יוסף, אומר רבי יוחנן, כל שלא ראה שעה אחת בקשרותו. אין לו שעה אחת שהוא יכול להזריע. מינו ידינה. אומר רבי, כל המטיל מים ואינו עושה כיפה. מה זה כיפה? אומר רש"י, שאין כילוח, השתן הולך למרחוק כשהוא מטיל כלפי מעלה ואין עשה ככיפה. הוא לא יכול ללדת. ממה יהווה? ממה זה נהיה הדבר הזה? עונה הגמרא דאף יהי מבתיירי. אמא שלו אפתה לחם בחום של התנור ובחום של השמש, בצהריים. ושתיה שיחרא מרקא, שיחר מזוג או שיחר מאוד חזק. אומר רבי יוסף, היינו דשמענה לעמי. זה מה ששמעתי את עמי שאמר, כל שממעי אמו לקוי, ולא ידענה מה הניעו. שאתה אמרה, אבל איך הוא שם העברי בינתיים? עונה הגמרא, כמאן התחילתו וסופו לקוי, לא חשינה. לא אומרים שהייתה לו שעת הכושר. מוסיף רב מורי, רב חנניה, רב חנינה בן אנטיגנוס אומר, פה מדבר במסכת בחורות על פציעה שיש בעין. יש בעין נקודות כאלה לבנות, מה שנקרא חברבר והמים הקבועים, זה מום.
וכתוב שם, רב חנינא בן אנטיגנוס אומר, בודקים אותו 3 פעמים בתוך 80 יום. אם 80 יום, בתחילת ה-80, באמצע ובסוף בדקנו, וראינו שהיה לו את המים האלה, אז זה מומבאי. אבל אתה רואה שלא מספיק בדיקה בהתחלה או בסוף, צריכים גם לבדוק באמצע. עונה גמרא לך לעבר חיישינה, שאולי בכל אופן הוא עברי בינתיים. אז לכן צריכים גם בדיקה אמצעית. אבל לכולי גופה, אדם שלא יכול ללדת את זה בגלל חושה בכל הגוף, לא חיישינה, ומספיק שבדקנו בתחילתו ובסופו, אז הוא ודאי לא נתרפא בינתיים. עד כאן דף ע' ט'.